לא... חיכיתי שאתה תגיד לי בעייתי, תגיד כמה. חבר'ה, השעה היא 12:20 בלילה, אחרי חצות. התאריך הוא 14/11, למר כחלון פה. אפשר לקרוא לו גם מר ניקנור, אפשר לקרוא לו גם סגי. יש היום יום הולדת! הבחור הגיע לחצי יובל, חוגג 25 שנות חיים ולימודים. כאמור יש לו 12 שנות לימוד. מר בן נון, אני מבקש ברכה קצרה לסגי כחלון לכבוד היום הולדת. סגי, מזל טוב נשמה, אני זוכר שהבאתי אותך בכיתה י', היית ילד מפוחד מהיובל, לקחתי אותך תחת סמכותי, עשיתי ממך ז'מס בלון לנימרו! רועי גלוקסמן, הידוע לשמצה בשם יני? ימה! מה זה יני? בבקשה, יני! ברכה קצרה לסגי כחלון לכבוד יום הולדת 25. עכשיו תורי לברך? כן, ברכה קצרה. אני אגיד, אני רוצה קצת להשאיר את המסיבות... ש-25 זה חצי מ-50, תמיד תזכור את זה. בגלל זה קוראים לזה חצי עובר. שלום למר אבישי חיים פה יושב בספסל האחורי מהאמצע. נא לברך כמה מילים את סגי כחלון. סגי, מזל טוב, אני זוכר את המסיבות חדר שהיינו עושים. למה אתה מספר להם על זה? דיברנו על זה. טרנסי שהיית דופק ואז לינור הייתה מפריעה. רגע, השאלה אם הוא היה נותן לך מאחורה או מקדימה. זה מגזים, אתה רואה? למה הוא הורס? למה אתה הורס? אמא שלו תדע שהוא גיי. אוי, דפקת אותו הרגע, לא נורא, זה לא נורא. מר כחלון, המון מזל טוב, הרבה שנים של אושר והרבה ילדים פוריים עם יפעת מרמלשטיין וחברים. סגי, מה יש לך להגיד לכבוד היום הולדת? שבור את ההגה שמאלה. תראו על מה הוא עלה, תעיר לי פה, תעיר לי פה. רגע, בבלקברי יש לי פנס. תעיר לי עם הפנס, קדימה. תראו על מה הוא עלה פה. תראו על מה הוא עלה פה, אוי. שלא נתדרס בסוף. אוי. תראו את רועי, כמה הוא לחוץ. הוא לא יודע איפה לקבור את עצמו. יותר גז חבר יקר, יותר גז, עוד קצת, עוד. גז! מספיק ודי. מספיק ודי, תעמוד ככה חבר יקר. תראו את המכוון. בעל השמחה, בעל היום הולדת, מר כחלון. תודה רבה. להתראות.